זהו לכם, צופים יקרים, ואתם בפרק הראשון של המתכונים שלנו. היום נלמד איך להכין אורז זיתים. אז כך, מאוד פשוט. המצרכים הדרושים הם צלחת עם אורז וזיתים, וצלחת ריקה בלי אורז וזיתים. אופן ההכנה: לוקחים מהאורז והזיתים ומוזגים לתוך הצלחת בעדינות וברוגע, שלא יספר. יש אנשים שעושים את זה מהר וזה סופר את זה. צריך להתייחס לפסידים ולאורז מתורגל. מחכים, אין לי שעון אז זה לא חכה. והרכב אורז ופסידים, בבקשה בתעמוד. את המתכונים שלנו אי אפשר להשליט, יהיה לנו מתכונים, זה היה פה בראש. בפרק הבא נלמד להכין אורז עם סיסים ופטריות. שיהיה לכם יום טוב.